שלום, תלמידים יקרים, אני רוצה להגיד לכם היום, מהיום אנחנו צריכים לדעת איך להיכנס לזום. בדרך כלל מורה שלח לנו זום ואנחנו לוחצים על הקישור, אוקיי? אז אני אדגים לכם איך להיכנס לזום בדיוק. סתם דוגמה, אם המורה שלנו שלח לנו זום, אנחנו קודם כל נכנסים לוואטסאפ. בוואטסאפ, סתם דוגמה, אם יש את הקישור של הלינק שלנו זה, אפשר להיכנס בלינק, אני לוחץ על הלינק, אוקיי? ברגע שאני לוחץ את הלינק, אוקיי, אני מקבל פה זום, נכנסתי לזום, סתם דוגמה ככה, אוקיי, אין פה מורה. זה בית ספר הגדול של ביג צ'יינג', אוקיי? ברגע שאני צריך להיכנס לכיתה שלי בדיוק, יש לי דבר אחד, צריך לבחור את המורה שלי. איפה אני נמצא מורים? אני צריך להיכנס לברייקאוט רום, פה, מופיע לי, ואז אני בוחר כאן ביג צ'יינג' אופיס, זה הבית ספר, אתה לא תיכנס פה. אם דוגמה, סתם דוגמה, רום 1, אם מורה שלי זה טיצ'ר אדיאם אפורקי, אני נכנס על טיצ'ר אדיאם אפורקי. אם זה טיצ'ר אקש, אני נכנס פה לטיצ'ר אקש. אם זה טיצ'ר אריאם, המורה שלי, אני נכנס לטיצ'ר אריאם. ככה נכנסים מהיום זום. תודה רבה.